אחד שאל, למה אנחנו חוגגים יום ירושלים? הרי רק הציבור שלנו אוחז בזה. כמובן הערה מקדימה שאין מובן לביטוי הציבור שלנו. או שזה ביטוי של גלות של עם מפוזר ומפורד בין העמים, או שזה ביטוי של שנאת חינם. אנחנו עם אחד וזהו. כמו שבמקרה דיברתי הבוקר בחורבה על מזבור קכ"ב, שירושלים עושה עם ישראל אחד. כמובן, ברמה אישית יש חילוקים. אדם מזמין אותי לאכול, הוא מבשל בשר וחלב, אני לא אוכל. אבל אנחנו עם אחד, מה זה קשר לנושא? ודאי אנחנו עם אחד. והאדם הזה, בעם האחד, הוא לא אוכל כשר. אבל לעשות חתכים ציבוריים, קבוצות, קבוצות, זה לא שייך. יכול להיות אחד הוא אוכל בשר וחלב, אבל הוא לא גנב. יכול אחד שהוא גנב, והוא לא אוכל בשר וחלב, וכן הלאה. עכשיו, לגופה של השאלה, אולי הוא רוצה לומר שדבר שאין רוב ציבור, עומד בה, הוא לא שייך. הרי זה לא חג אישי שהרמב״ם עשה חג כשהגיע לארץ, וחג על היום שהוא ניצל בספינה. זה חג כלל ישראלי. אם כלל ישראל לא הולך, אז צריך לרדת מזה. על זה יש שתי תשובות. יש תשובה פשוטה ויש תשובה עמוקה. התשובה הפשוטה היא שצריך סבלנות. יש דברים, לוקח זמן עד שזה נכנס. אפילו חנוכה, כתוב בגמרא, לשנה הבאה. ולמה לא באותה שנה? לא יודע. באותה שנה זה לא נקלט. שנה הבאה כן. יש דברים, לוקח זמן. צריך סבלנות היסטורית. ועבדתם מהרה 850 שנה. זה מהרה. או לאידך גיסא. אברהם אבינו לא חיכה. אז הוא התחתן עם הגר, וזה מה שקרה. אבל הוא כבר זקן, אבל. סבלנות. זוהר ואירה למד בית. וי להיומה שאברהם אבינו התחתן עם הגר. ואנחנו סובלים עד היום. היה צריך לחכות. לכן עושים דבר טוב. צריך לאחוז בסבלנות, ובסוף זה יצליח. איך זה הבדיחה? שבת שלום. איזה שבת שלום? זה יום ראשון היום. למחרת, שבת שלום. שוב? איזה יום שני, נו. שבת שלום. תפסיק כבר.
עם השטויות, זה יום שלישי. יום רביעי, שבת שלום, טוב, אני מכיר, כן, שבת שלום. יום חמישי, שבת שלום, אולי תפסיק. יום שישי, שבת שלום, שבת, שבת שלום, שבת שלום. ידעתי שבסוף תשתכנע. ידעתי. אז לפעמים צריך סבלנות. אבל יש תשובה יותר עמוקה. מה זאת אומרת העם לא נמצא? ודאי שהוא נמצא. יש לגבי היחס אל רחוקי תורה שלוש תשובות של הרב קוק. על במותינו חללים. תנועת השומר שמרו על ארץ ישראל, נפלו, נהרגו, אבל כתוב בשולחן ערוך, ברמב"ם בשולחן ערוך. הפורשים מדרכי ציבור, לא מתאבלים עליהם. אומר הרב קוק, נכון, יש הלכה כזאת, אבל יש גם הלכה שמי שנהרג זה מכפר. נכון, לא מקיימים מצוות, אבל נהרגו, מכפר. זו תשובה הלכתית, פשוטה, רגילה. הוא אמר יותר עמוק, הוא אמר הדור. הדור הזה הוא לא רשע, זה לא רגליים עצות להרע, זה בלבול, מחלה בשכל. הדור הזה רוצה להבין, התנועה המחשבית הכוללת, הוא לא מבין, אז הוא מתרחק. זה דומה למושג שהרמב״ם הלכות מאמרים פרק ג', תינוקות שנשבו, הוא לא מבין, הוא מבולבל, הוא לא רע. תשובה יותר עמוקה. ספר אורות. הוא כן קשור לתורה. הוא כן קשור לשם. אבל הוא לא מודע. הוא לא מודע. הדתיים לא מודעים. הגויים לא מודעים. אבל התהליך, הוא מבאבד את החיים הפנימיים של האומה. שם הדברים מתרקמים בסתרי סתרים. ובסתרי סתרים, כן, האומה היא דבוקה בירושלים. לא בירושלים של הטיולים. בירושלים היא רק קודש. והיא דבוקה בתורה. והיא דבוקה בשם. הגאולה שאנחנו רואים עכשיו היא פנימית, אומר הרב קוק. רק לא קוראים בפירוש בשם השם. כינויים, רחום, חנון, אבל זה נמצא בפנים. זה אחד מהחידושים העצומים של ספר אורות. זה בפנים. הסבלנות היא לא סבלנות שיופיע מה שאין, אלא שיתגלה מה שיש. ואיך אתה יודע? איך הרב קוק יודע שזה מה שיש בפנים? שתי תשובות. תשובה א', רוח הקודש. מי שיש לו רוח הקודש קורא בתוך הנשמה. הוא לא רואה את החיצון. ב', הסימן הגדול, מסירות הנפש. אנשים לא מסרו את הנפש על ירושלים. ודאי מסרו את הנפש. גם מסרו את הנפש על תל אביב, על הכל. נכון. אבל באמת על הכל יש מסירות נפש. על ירושלים יותר מסירות נפש. כולם אוהבים, דבוקים בירושלים. אז לא דיבורים ארוכים, עמוקים, אבל מסירות נפש. מה אתה רוצה? אתה מדבר על ירושלים, והוא נהרג על ירושלים. הוא הסתכל על ירושלים. זה נקרא שהוא לא שייך גם במלחמה וגם עוד. סיפור ליום ירושלים. הרב עודד וולנסקי.
מי שלא מכיר, תלמיד של הרב צבי טאו, תלמיד, אחד מגדולי התלמידים. אני לוקח מהיום לאחורה 20 שנה, ואני מוצא את עצמי בתל אביב עם חבר שלי, עוסקים בזה דבר מצווה כללית, ומחכים לרגע שיחוס ויחמול עלינו הקדוש ברוך הוא, הוא כבר נברח מהסאונה הנוראית של תל אביב. היה כל כך חם, שאף אדם לא עבר ברחוב, ואף מונית לא עברה בשעה זו. אנו עומדים בשמש הזו, שעה ורבע, ושום דבר לא קורה. ואז החבר שלי מרים את ידו, ועוצרת לידינו מונית. נכנסנו ונשכבנו במושבים האחוריים, נפלנו כפגרים מתים. הנהג מתחיל לנסוע, חם חם, וכל רגע יש רמזור, לא הולך לנו. אני יושב אחורה שפוף, וחצי עין אני רואה שהנהג מסתובב אחורה ומסתכל עליי. היה נדמה לי שהוא רוצה לומר לי משהו. הוא פונה אליי ואומר לי, תגיד לי, אתם ירושלמים אתם? אני יכול להגיד שכל זכיחות הדעת אפפתני בזלזול כזה שאפילו לא עניתי לו. אחרי עוד איזה חצי דקה הוא מסתכל עליי עוד פעם, תגיד לי, אתם ירושלמים אתם? אני עושה לו כן כלאחר יד. פתאום אני שומע אותו אומר, אך, הרבה זמן לא הייתי בירושלים. אני שומע את ההנחה הזאת, זה נכנס לי לתוך הלב כמו חץ. כל החושים הירושלמים שלי וכל מה שהתחנכתי בבית אבא ואמא וכל הערנות הזו שהיא בנתה בי במשך כל שנות ילדותיי, כל זה נדלק אצלי. אני נדלקתי. מכניס את הראש קדימה בין שתי הכיסאות ואני שואל אותו, הרבה זמן לא היית בירושלים? כמה זמן לא היית בירושלים? הוא נאנח ואומר, כבר 3 שבועות לא הייתי בירושלים. אני אומר, 3 שבועות לא היית בירושלים? אז מה אתה נאנח כל כך? הוא אומר לי, אולי יותר. אתם הירושלמים לא מבינים מה אני נאנח, אבל אני התרחקתי מאוד מאוד מירושלים, שאני לא אנח. הוא אומר לי, אתה רוצה לשמוע סיפור? אותי הוא שואל אם אני רוצה לשמוע סיפור. ודאי שאני רוצה לשמוע סיפור. קירבתי את עצמי כמי שהולך לקבל דבר בשם אומרו, דבר מחברו. אז הוא הסתכל בראי, והוא מדבר אליי דרך הראי, ואומר לי, אתה יודע איפה נולדתי? אני לפני 65 שנה נולדתי בארמון בבגדד. אם היית יודע איפה אני נולדתי, אבא ז"ל, מלבד שהיה איש חסד, היה עשיר גדול, סוחר גדול, מסוחרי בגדד. הבית שלנו היה בנוי בצורה של ארמון, על גדות הנהר. בקיץ רוח הייתה מנשבת. הכל היה מצופה שטיחים ורהיטים. נולדנו 2 בארמון, אני ואחי הקטן. אמא שלי הייתה מלכה אמיתית, ואנחנו היינו נסיכים. יום אחד, אבא ז"ל בא בזמן הצהריים לאכול ארוחת צהריים. הוא היה יושב בבוסתן, הרוח הייתה נושבת קצת, והוא נח, ואחר כך היה חוזר לבית המסחר. ימים טובים היו לנו, עד אותו היום. באה הבאה הביתה, אמא הגישה לו את האוכל, והוא לא רצה לאכול. הוא ישב ושתק, חצי שעה. אחרי חצי שעה, רמז לאמא שתיכנס איתו לבית, ושם ידבר איתה. לא שמענו מה אמר, אבל את הצעקות של אמא והבכיות שמענו עד לב השמיים, ולנו לא נתנו להיכנס. אחרי שעה יוצא אבא, לבוש בגדי חול, כמו פועל פשוט. אף פעם לא ראינו דבר כזה, עם איזה תיק קטן. ניגש אליי ואל אחי, מנשק אותן ואומר לנו, אני הולך לארץ ישראל, לירושלים. ואחרי שאלך, ואגיע בשלום, אני אחזור
ואני אקח אתכם לארץ ישראל. ואמא בוכה, והמאומה גדולה, אולי שבוע לא הפסיקה לבכות. אבל רק בינינו לבין עצמנו. כשאני אכנס שר, הייתה אומרת שאבא נסע, צריך לחזור עוד חודש. וככה לאט לאט, החיים חזרו למסלולם. והתרגלנו למציאות הזו, שאין אבא. ואמא בוכה במסתרים, והחיים מתנהלים כרגיל. עברו 3-4 חודשים, חצי שנה. יום אחד נפתחת הדלת, ואבא נכנס בלי שפמו. נכנס כמו השמש בצערי היום. לא ראינו אותו מימיו, וכזו שמחה, ואושר על פניו. נכנס ולא יושב, ואמא התעלפה. שפכו עליה מים. אבא לא ישב, אמר לי אמא, אין זמן. באתי לקחת אתכם לירושלים, אין זמן. תאכלו משהו, תשתה, תנוח, אין זמן. יש בדיוק שעתיים, ואנחנו הולכים. והכל נשאר כמו שהוא. הכל לא שווה כלום. כל הארמון לא שווה שום דבר. אחרי שעתיים יצאנו עם 3 תיקים קטנים והולכים. לאן הולכים? שט, לא לדבר. נפגשנו עם מישהו. לקח אותנו לאיזה מקום, הגענו לאיזה כפר, שם שמו את אמא על החמור, ואני ואחי הקטן איתה. ואת אבא ואותי על החמור השני. ועוד חמור של איזה ערבי שמוביל אותנו. בהמשך חמור אחד מת וגם השני. המשכנו ללכת ברגל. וכך הלכנו 3 חודשים. עם איזה מורה דרך שכנראה קיבל הרבה כסף מאבא. ואבא לוקח את אמא ואחר כך אותי. שם זה ארץ ישראל. זה היה בגולן. ודרך דבוריה ירדנו למטה עד שהגענו למקה חולה. הגענו לשם, כפרים יפים, בתים יפים. אמר לנו אבא, זה יהודים, זה ארץ ישראל. רוצים להיכנס לבתים? אמר אבא, לא. פה זה לא ירושלים. אנחנו הולכים לירושלים. הלכנו והלכנו ממקום למקום, כי אבא אומר, לירושלים הולכים ברגל. לא נוסעים. ירושלים זה עולים. הכל מעלים לירושלים. אז עולים ועולים. בסוף הגענו. הגענו לאיזה רכס, אבא מראה לנו מרחוק, שם זה קריית מלוכה, שם זה ירושלים. ובירושלים בניתי לך ארמון. לא כמו שם על נהרות בבל, אלא ארמון אמיתי. הגענו לירושלים, ואבא הביא אותנו לארמון. הארמון היה מרתף דלוח בנחלאות. הוא שכר לעצמו קיתון קטן, ולשם הביא אותנו. מי שלא ראה את אבא בירושלים בארמון, לא ראה אדם שמח ומאושר מימיו. לא ראה את זיו השכינה מימיו. אבא היה עושה בירושלים כבן מלך. הוא היה אומר לאמא, קריית מלך רב. הדבר הכי חשוב, זה שלא תזוח דעתו של אדם. לכן בחרתי לעצמי עבודה מאוד חשובה, לטאטא את רחובות ירושלים. אמא כמעט התעלפה. גם לך בחרתי עבודה מאוד חשובה. ואם האישה הייתה מלכה אמיתית, גם לך בחרתי עבודה מאוד חשובה. ואם האישה הייתה מלכה אמיתית בירושלים, כשלא הייתה פחותה לפורטה, גם הייתה צריכה לעבוד בבתי עשירים. היא הפכה להיות אישה ענייה בכסף ועשירה ברוח. ואי אפשר לתאר. ואתה לא תבין מה זה היה הבית הקטן שלנו בירושלים. אבא לפעמים היה מעורר אותנו לשירת הבקשות בירושלים. אתה יודע מה זה שירת הבקשות? הרבה לא הבנתי, הייתי ילד קטן. אבל בגן עדן הייתי. זו הייתה הרגשה שאבא הצליח להפיח בי את הרוח הזו. ואחרי שאבא היה חוזר אחרי יום עבודה קשה, בהתחלה היה מכבד את רחובות ירושלים, אחר כך עובד בבניין. בשקיעת החמה היה מגיע לבית הכנסת ועובר לפני התיבה, ולומד ומתפלל ערבית ויושב עד אחרי ערבית בבקשות ותהילות, והיה מאושר. כן, אלו היו ימים של אושר וכבוד. זה היה אושר אמיתי. אבל מי יודע? נפלאות דרכי השם. והיא היום ואבא לא חזר מעבודה. אמרה לי, אמא, לך תחפש. תשאל. לא הייתי צריך הרבה לשאול. כבר פגשתי אנשים ברחוב. וכבר התברר שהבעל לא החזיק ליבו
מרוב מאמץ ואיסורים בעבודת השם, שבק חיים לכל חי ונותרנו לבד. ואני הקטן, הפכתי להיות המפרנס הגדול של המשפחה. ימים קשים. היו ימי מלחמת עולם השנייה, ולא היה פה לחם, ולקבץ נדבות. נו, ואז אמא אמרה לי, אולי תלך למטה, לתל אביב, לשפלה, לחצות החול, אולי משם תביא קצת אוכל הביתה. וירדתי לתל אביב, והזכרתי עצמי לפועל, והייתי מביא פרוטות הביתה, והירידה התארכה, ובסופו של דבר, גם אמא לא החזיקה מעמד. ולקחתי את אחי הקטן איתי לתל אביב, ואמרתי לו שלא ידאג, שעוד נחזור הביתה. מאז עברו 25 שנה. כל ערב שבת, וערב ראש חודש אני אומר, אולי נחזור הביתה. אבל התל אביביות, עולם של חולין, וירושלים עולם של שבת, עולם של קודש. הוא אומר לי, לפעמים גם לאדם שפל כמוני מתרחש נס. והקדוש ברוך הוא חומל גם על שפלים מבני אדם. קורה לפעמים שלא על פי תוכנית אני זוכה לעבוד בירושלים. כשהיינו ילדים קטנים אמרו לי, אבא, עד מתי תעבוד קשה? כשהיו הילדים קטנים, אמרו לי, אבא, עד מתי תעבוד קשה? אולי תבחר עבודה קלה, להיות בעל עגלה. אמרתי, יש עבודות קלות שהן קשות. יש עבודות קשות שהן קלות. תן לי עבודה קשה בירושלים, ואגיד לך שזו עבודה קלה. ותן לי עבודה קלה בתל אביב, ואומר לך שזו עבודה קשה. אבל הקדוש ברוך הוא חונן גם את הדלים. ומדי פעם אני מקבל נסיעה לירושלים. אתה יודע מה זה נסיעה לירושלים? כשעולים לירושלים, אני מוצא בתפילה שלי בתל אביב, מעין טעם התפילה שאבא ז"ל התפלל בירושלים. אילו הייתי יכול, הייתי הולך לטבול במקווה לפני התפילה, כמו שאבא היה עושה. אבל אתה יודע, אין כאן הרבה מקוואות. ולא נמצא שאדם פשוט כמוני טובל במקווה. אז אני אומר תהילים במנגינה שאבא היה אומר, ואז אני יוצא לתפילה, וכשחוזר אני מהתפילה, לפני שאני שותה, אני לובש בגדי יום טוב. וכי אתה חושב שאני אעלה לירושלים עם בגדי עבודה? לא ממש בגדי שבת, כדי שלא יגחכו הבריות, אבל בגדי יום טוב. ואני מצחצח את הנעליים. אמר לי חכם, שתשע קבין זה טוב כמקווה. אז אני מתרחץ, אני מתאר את עצמי, לובש אני בגדי חג ואוכל מעט. זה יום חג. לפעמים כשיש מקום, אני לוקח גם את אשתי. כך אני מתחיל לנסוע לירושלים. והנוסעים אומרים לי, למה אתה נוסע לאט? לירושלים נוסעים לאט. היום הדרכים התקצרו. אדם לא מרגיש שהוא עולה לירושלים? הוא שואל אותי, מתי נולדת? אני נולדתי בתשין וב. הוא אומר לי, אתה זוכר שהיינו נוסעים שעתיים וחצי לירושלים? והיום מה יש למהר? תמיד איתי, לא עוקף. למה צריך לעקוף? זה טוב בתל אביב. אבל כשאני בא לירושלים, אני עובר לנתיב הימני. אני עובר את לטרון מתקדם, נכנס בשער הגיא, שם כולם לוחצים על הגז, ואני נוסע יותר לאט. נזכר באבא ז"ל, באמא עליה השלום. הדמעות זולגות, הם לא מבינים. ראש העיר שלכם, טדי קולק, דבר טוב הוא עשה. בכניסה שם גינה עם פרחים יפים שכתוב, בורחים הבאים לירושלים. בתל אביב לא ראיתי דבר כזה. כשאני עולה ממוצא, כל סיבוב מתקרבים. כשאני מגיע ליד בורחים הבאים, אני חייב לעצור. אני מוציא ספר תהילים קטן של אבא ז"ל, יש לי שם סימן, דוד המלך, עומדות היו רגלינו בשערי ירושלים.
וכך אני נכנס לירושלים, ואני חושב, במה זכיתי עוד פעם להיכנס לירושלים? מתחיל לבכות. הגענו לתחנה המרכזית. אני מאיר את החבר שלי, משלמים לנהג, והנהג מסתכל עליי ואומר, תדע לך, שלא הייתה מילה אחת שלא אמת בכל מה שסיפרתי לך. וראיתי שלא היה רגע שלא אמת במה שהקשבת לי. ואני יוצא החוצה. לא שאלתי לשמו, ולא אמרתי לו את שמי. עצרתי אותו, אמרתי לו, לא שאלתי לשמך. הוא מוציא כרטיס ביקור ונותן לי. אני מסתכל על כרטיס הביקור, ואני לא זז. חבר שלי מסתכל עליי, נהייתי חבר, חיוור, כתוב שם, צמח דוד. לא לימד אותי אדם מעולם מה ירושלים. ומה הם הכיסופים הנשמתיים לירושלים באופן העמוק ביותר, כמו אותו בעל עגלה, תל אביבי, שצמח דוד שמו. בהוויית החיים של תל אביב, הוא כולו קודש קודשים. אם אתם חושבים שהמצאתי לכם משהו מכל הסיפור הזה, אז אני אומר ליד ארון הקודש שלא המצאתי מילה אחת. המעשה הזה שהיה, כך היה. ומאז אני חי אותו יום יום, שעה שעה. רק אז החילותי להיות בן אדם. ואחרי זה עוד שואלים אותי, אם עם ישראל מחובר לירושלים. אחרי דבר כזה, אשרינו שזכינו. טוב, ולירושלים.